אוקיי, אנחנו כאן בקרב בין ירין לדנול 777 בטורניר SNR הראשון. אתה לא משתמש בדלסים, כי זה מירין משתמש בדיקטטור. הוא ינסה להראות לדנול את כוח הראונדאוס ולעשות את זה בצורה מרשימה. המנצח פה צריך לנצח עוד מאץ' אחד בנוסף, כך שבעצם זה הטוב משלוש ושני הקרבות. עוד דנול עם אולדרה, רין כמעט נכנס פנימה, הוא עושה את המיקסה, הוא זורג אותו, וואי, זה היה קרוב, כמעט נכנס, הקרוסאפ לא מצליח, הוא מנסה לפתות משהו, ירין מחכה, אני חושב שירין מחכה פה לאולטרה, אני חושב שזה גם היה פישול, והנה אולטרה מגיע, הוא מניש לדנול, וזה הסיבוב הראשון של ירין. נראה אם דנול יכול לבוא ובעצם לעשות בייטינג לדברים האלה, כדי לגרום בעצם לזרוק שתם את העת. את האולטרה שלו, הוא יכול לנסות לעשות FADC לפיירבול, או הנה הוא פגע עם הפוקוס הטק ל-EX, לא יודע אם זו אופציה אידיאלית, אבל זה עובד. עוד קצת קומבו, ירין מנסה להיכנס פנימה, הוא מתרחק. נראה שעכשיו הוא הצליח להיכנס פנימה, התחיל לנסות עם הלחץ שלו, אבל לא, הוא פוקץ אחורה. עכשיו קצת דנול מתחזיק אותו מאחור, עכשיו ירין אולי יחפש את האולטרה שלו, הוא מנסה להיכנס, והוא ממשיך לנסות להיכנס. דנול בפינה, עכשיו זה בעיה, הוא מנסה להשתגר, הוא מצליח. יש לו סופר, הוא יכול להשתמש בו בתור אנטי-אר, הוא יכול לנסות להשתמש בו קצת לביטולים, אולי לנסות לחצות פה את האולטרה. ירין משתמש ב... אני חושב שירין זה דווקא האולטרה וזה לא זה, הוא ירין מחזה פה אולטרות, אני לא חושב שהוא נעשה את השיגורים האלה, והנה היא אקס דרייב. הוא לוחד אותו בפינה, הוא אינסטנט אוברד, הוא בורח מהפינה תפיסה. עוד לא ניצחון, עוד זכון, עוד זהו, למה ירין יכול לעשות? מה ירין יכול? אין לו מה לעשות, פוקוס, אולי איזה שהוא EX, היה מוציא אותו, אני לא יודע, אבל זה עבד. עכשיו אנחנו בסיבוב השלישי, מי שמנצח מבין שניהם כרגע רק יהיה לו ב-1-0 על השני. כאן אנחנו בטורניר SNR, ימי שבת בצהריים בגיימר, אפילו אני עושה פרסומת לאתר הזה. ובטורניר הזה החלטנו לעקוב אחרי דנול, שחקן הדלסים, ואם הוא ינצח, זה ירין נפגע סתם, הוא כנראה חשב שזה עובר אותו, הוא ניסה לקפוץ, דנול משתגר, הוא לא אוכל את זה, האם יש סופר? לא אין סופר. איזה מתח בין שניהם, דנול כבר ניצח בצ'יפ אחד, ירין עם הגב בפינה, דנול מנסה לעשות בייט לאיזו תפיסה, או משהו, או ה-EX עובר דרך זה, הוא משתחרר, ירין מנסה לעשות את זה, הוא פוגע פעם אחת, לא, אין לו אולטרה, אין לו סופר. וירין נכנס, אין לו יותר מד, הוא לא יכול לעשות EXים, דנול מנסה, הוא עוד מנסה לתפוס עם הברכיה, הברכיה תופסת, הברכיה תפסה, וזה 1-0 לירין. 1-0 לירין.